שלום לכולכם. בסרטון הבא אני אסביר כיצד ניתן לייעל את בדיקת המטלות אשר עליהם אחראים המורים או עוזרי הוראה שהם המורים הלא עורכים. ניכנס לפעילות המטלה וניגש לתצוגת ההגשות של התלמידים, של הסטודנטים. בדרך כלל נוצר מצב שבו לבודק ישנם מספר רב של סטודנטים אשר הגישו את המטלה, ועליו לבדוק את המטלות אחת אחר השנייה. הדבר לוקח לעתים זמן רב. ברגע שהוא מעדכן את הציון לסטודנט או את המשוב, הסטודנט מיד מקבל את העדכון על השינוי הזה באימייל או במודל עצמו, אך הסטודנטים האחרים שעדיין לא נבדקה להם המטלה לא יקבלו את העדכון, והדבר הזה גורם לאי נוחות לפעמים מצד הסטודנטים, שכן בדיקת המטלות לעתים לוקחת גם מספר ימים. לכן בכדי למנוע את הדבר הזה אנחנו ניגש חזרה לדף הבית של הקורס ונלחץ על ציונים. נבחר בציונים, נבחר פעולה, תצוגה מצומצמת, ולמעשה נגיע למצב בו נוכל לעשות מספר פעולות על הציונים של המטלות. כברירת מחדל, העין של המטלה היא דלוקה. ברגע שנחבא את העין, נסגור אותה, נוכל למעשה לחזור לדף בדיקת המטלה, בדיקת ההגשות, ולעדכן כל מטלה שנרצה, לעדכן את המטלות של הסטודנטים, ציון או משוב. לאחר שנסיים גם נלחץ על שמור את כל המשובים. ברגע הזה עדיין הסטודנטים לא יקבלו שום עדכון לגבי הציון. ברגע שנחזור למצב הציונים ונדליק חזרה את העין, הסטודנטים למעשה כבר יוכלו לראות את הציון שלהם וגם לקבל את הציון למייל אם זה מוגדר כך. תודה רבה לכם.